כמו כל מערכת של מחשבה גדולה, ראינו את זה כשעסקנו במחשבה של הרמב"ם, הקבלה נותנת פשר חדש לטעמי המצוות ולפרקטיקה. אנחנו עסקנו הרבה בתפיסת האלוהות, במושג ההתגלות. האדם, אגב, גם בהתגלות וגם באדם עסקנו בהקשרים שבהם יש לרעיונות האלה משמעויות ביצירה של אוריינטציה אל פרשנות, אל אורח חיים. אחד החידושים המרכזיים של הקבלה הוא באופן שבו היא מבינה את הפרקטיקה הדתית, את המצוות. ובלב העניין עומד מושג, שבמחקר העכשווי נקרא תיאורגיה, ההקשר הלועזי שלו הוא לא כל כך חשוב, זה הטרמין הטכני, שאומר שבעצם מטרתו הנסתרת, או המובן הפנימי הנסתר של מעשה המצוות, הוא השפעה על האלוהות ועל היחסים בתוך מערכת הספירות עצמם. זה רעיון נועז שמוטמע בפרקטיקה ההלכתית, איך שהמקובלים מבינים אותה, והוא קשור לתפיסת האלוהות שלהם. אנחנו אמרנו שמקובלים, האלוהות היא מערכת מורכבת של מימדים, של פנים, של מידות, של ספירות, שמקיימים ביניהם מערכת איזונים מאוד עדינה של איחוד ופירוד, כשהאלוהות עצמה נמצאת אם נרצה, סכנה פנימית של פירוד יתר בתוך עצמה. בעיקר ביחסים שבין הספירה האחרונה, השכינה, לבין שאר מערכת הספירות. דיברנו על השכינה, אמרנו שהשכינה אין לה משלה כלום, היא נקראת הכל, כלה, היא מקבלת מכל מערכת הספירות. היא עצמה קשורה לאלוהות, קשורה לעולם, והיא נמצאת באיזשהו יחס שרופף. כן? הרמב"ן באחד הטקסטים שלו מתאר את היחס שבין השכינה לשאר מערכת הספירות. הוא אומר, היא באצילות אבל לא באחדות. כל הספירות כולן אחודות אחת בשנייה. השכינה היא נאצלת מהן, אבל לא ממש, לא לגמרי באחדות. ומטרת מעשה המצוות היא בעצם לאחד את מערכת האלוהות עצמה, בעיקר את השכינה עם שאר הספירות, וגם למשוך מן המערכת המאוחדת הזאת שפע אל העולם התחתון. יש פה האחדה והמשכה או משיכה. אגב, בהרבה נוסחאות שמקובלות בהרבה מסידורי התפילה שלנו היום, מקדימים פעולה של מצווה ואומרים לשם ייחוד קודשא בריחו ושכינתי. כן? אומרים לשם הייחוד, יצירת הייחוד, האחדות, שבין קודשא בריחו, שזה ספירת יסוד לרוב, או תפארת, ושכינתי, והשכינה שלו בעצם לשם הייחוד, אני עושה את המצווה הזאת לשם הייחוד שבין שני המימדים של האלוהים, קודשא בריחו ושכינתי. הריטואל, אולי הריטואל בידיעה של כל מערכת דתית היא הקורבן. אנחנו היום לא מקריבים קורבנות, אבל עדיין הקורבן הוא הריטואל בידיעה. וברובד הפשט, אגב, המילה קורבן באה מהפועל לקרב. אנחנו מקרבים את המנחה, את הדבר שאנחנו, אגב, גם מנחה זה להניח לפני, להביא אל. הקורבן מובא אל האל במקדש, הוא מתנה. לכן הוא בא מהשורש הזה של לקרב. בשפה הקבלית, כשהרמב"ן למשל, גם הזוהר, מתארים את פעולת הקורבן. הקורבן לא מקרב את האדם אל אלוהיו או
האובייקט המובא אל האל, אלא הוא מקרב את הספירות בינם לבין עצמם, הוא מאחד את מערכת הספירות. יש בה בלשון אחרת, בטרמין טכני אחר של המקובלים, המצוות הן צורך גבוה. הם לא באים רק למען תיקונו והשלמתו של האדם, כמו שהרמב"ם למשל חשב, משה בן מימון. כן, הוא אמר, מה הם טעמי המצוות? טעמי המצוות הם כדי להכשיר את האדם, כדי לתקן אותו, כדי להביא אותו לידי שלמות, כדי להגדיר את היחס שלו לאל בצורה נכונה. המצוות הן צורך גבוה, חוץ מהפעולה שהן פועלות על האדם, במובן הפנימי שלהם, הן פועלות על האל עצמו, על מערכת הספירות שלו. לכן, אגב, החטא, כמו שלמצווה יש קשר, יש פשר חדש, יש גם פשר חדש לחטא. החטא הגדול ביותר הוא הפירוד, או מה שהמקובלים יקראו הקיצוץ בנטיות. כן? האדם שבמקום לקרב בין הספירות, מפריד ביניהם. כשלמשל הרמב"ן מתאר את חטא העגל, שהיה חטא האלילות הגדול ביותר, הקולקטיבי, בדיוק אחרי שישראל מקבלים מתן תורה, הם עובדים לעגל, וכשהוא מתאר אותו במובן המיסטי שלו, הוא קורא לזה השחתה, או הקיצוץ בנטיות, המקצץ בין הספירות. בעצם חטא העגל היה עבודה לאספקט אחד נפרד של האלוהות, במקרה הזה לדין או לשכינה, שהיא מסומלת. עכשיו יש פה איזו מערכת סמלים מורכבת של איך העגל מסמל את היחס אל המידה הזאת המסוימת, אבל באופן עקרוני בעצם החטא, כמו שהמצווה מאחדת, החטא מפריד. והפרדה יש לה השלכות הרות אסון על העולם האלוהי עצמו וגם על העולם האנושי. היא בעצם במונחים של מטאפורה שנקטנו בה, היא החטא האקולוגי הכי חמור. מה זה היום חטאים אקולוגיים? זה לקחת אספקט אחד של המערכת הטבעית, האורגנית, ולמצות אותו עד הסוף, בלי שום קשר לשאר המערכת. זה מה שאנחנו עושים, ואנחנו משחיתים את ההוויה. כן, אצל המקובלים, אגב, זה יכול להיות גם חטא במחשבה, לכן הרבה פעמים החטאים האלה, אתה יכול לעשות אותם תוך כדי ביצוע מצווה. אתה חוטא במחשבה, אתה פונה רק לספירה אחת מסוימת ומפריד אותה. ומה שקורה בחטא האלילות, בחטא המגיה, אגב, מגיה ואלילות, בעולמו של הרמב"ן וגם בעולמם של מקובלים אחרים, היא לא טעות, היא לא שטות. מגיה זה לא שטות, או אלילות זה לא דבר שאין בו ממש. יש בו ממש. המגיה מצליחה במשהו, אבל היא מפרידה. היא מפרידה אספקט מן המערכת האלוהית ומפעילה אותו. אם אנחנו הרי כל הזמן עוסקים במטאפורות ובחיפוש מטאפורות. אמרתי שחלק מהעולם הקבלי זה ציד של סמדים, מחפשים סמדים. אז אני אתן מטאפורה לעניין הזה. מה הבעיה בשוחד? בוא תיקח דוגמה שאתה עומד מול מערכת היררכית בירוקרטית ואתה משחד. בעצם בשוחד, במקום שאתה פונה אל הפקיד הזה או אל נציג הציבור הזה, שאמור לפעול בשם הכלל, אתה מפריד אותו מהעיקרון הזה. וככל אגב שאתה מפריד יותר למעלה, כן? יכול להיות ששוחד, יש מקומות ששוחד אולי אפילו מגיע עד לרשות השלטון עצמה, אתה מפריד את הגורם הזה ואתה משחית את כל המדינה כולה על ידי פעולת ההפרדה. החטא הגדול, הקיצוץ בנטיות, הוא בעצם פעולת ההפרדה עצמה. זה החטא המיסטי הגדול, כמו שפעולת המצווה היא פעולת האחדה. זאת אומרת, יש לנו פה רעיון נועז, של, אפשר להגיד, יש כאלה יטענו מגלומני, שבידי האדם במעשים, אם הוא מבצע את המצוות נכון, לפעול בתוך המערכת האלוהית גופה, ולהבטיח את ייחודה, וממילא גם את משיכת השפע ממנה ולעולם, כשהשפע הזה מחיה את העולם. הוא גם יכול, כמו שהוא יכול לאחד,
הוא גם יכול להפריד. אנחנו שואלים עדיין איך הפעולה הזאת נעשית, באיזה אמצעים. ופה נכנסת התפיסה הקבלית של פרטי המצוות. המצוות, פרטי המצוות, האקט הריטואלי, יש לו פעולה בעולם העליון בגלל שיש קשר סימבולי הדוק בין פרטי המצוות לעולם העליון. אני אקח דוגמה. ניקח פעולה ריטואלית שאולי חלק מאיתנו מכירים, חלק מאיתנו אפילו עושים, נטילת לולב. בסוכות נותנים לולב. הלולב מורכב מהשדרה של הלולב, שהיא באה מהדקל. יש על ידו 3 הדסים ו2 ערבות. וכשנוטלים את הלולב לוקחים את האתרוג, פרי עץ הדר, לוקחים את האגד הזה, המאוגד, של לולב, 3 הדסים ו2 ערבות, ומצמידים אותו ביחד ומנענעים. פעולה, ריטואל של הסוכות. אצל המקובלים, בעצם יש לנו, אם אתם כבר הפנמתם את הראש הקבלי, אז יש פה בעצם מערכת שמורכבת מ6 פריטים, 3 הדסים, לולב ו2 ערבות, והאתרוג, שזה הפריט השביעי, זה בעצם 7 הספירות הנמוכות, ובעצם בפעולה הזאת אתה מאחד על ידי זה שאתה מביא אותם ביחד, שאתה לוקח את האתרוג ומאחד אותו עם האגד של הלולב. אתה בעצם מאחד בפעולה הזאת בין הספירות כולן. כן? היות והאתרוג, שוב אמרנו, האתרוג מייצג את השכינה, והשכינה היא זאת שנמצאת ביחס רופף אל מערכת האלוהות כולה. אתה פועל פה איזו פעולה מאחדת. דהיינו, יש פה תפיסה שפרטי המצוות עצמם, שנגלו לנו בתורה, הם בעצם מפתח סימבולי, סיבתי, לפעולה על האלוהות עצמה. אחד מן היתרונות לכאורה של תפיסה כזאת, זה שמעכשיו ואילך, לכל פרט ופרט, יש משמעות כבירה. כן, הרמב"ם בטעמי המצוות שלו במורה נבוכים אמר, תראו, כשאני מסביר את טעם המצוות, ניקח למשל, כשאני מסביר את טעם מצוות לולב, ואתה יכול להגיד, מהי מצוות לולב שאדם מביא ממבחר שלם של ייצוגים של פירות, מביא ומודה לאל שנתן לו, וכך הוא מפנים הכרת תודה וכו' וכו'. אומר הרמב"ם, אני מסביר לך את הטעם העקרוני של המצוות. אל תשאל אותי למה יש 3 הדסים ו2 ערבות. הייתי יכול, אם היו 7 הדסים, הוא היה הדס אחד, אגב, יש עמדה בתלמוד שהדס אחד מספיק. אם היה 4 הדסים, היית שואל אותי למה 4 ולא 3. צריך מספר, קובעים מספר. אנחנו לא יורדים לרמות הרזולוציה האלה כשאנחנו נותנים טעמי המצוות. אבל אחרי הכל, וכאן הייתי אומר, החולשה של טעמי המצוות, איך שהם נמצאים אצל הפילוסופים, זה שהדבקות או מעשה ההלכה הוא בפרטי הפרטים של ההלכה. והקבלה נותנת לפרטים האלה משמעות קוסמית, הרת גורל. לך תדע אם תשים 4 הדסים, לאן ספירת נצח תעוף פתאום. כן? אתה צריך בידיך, בפרטי המצוות כולם, לאחד ולהחזיק את מערכת האלוהות כולה. לכן אומר שולם, גרשום שולם במבוא שלו, Major Trains in Jewish Mysticism, הספר שלו הכולל יותר על הקבלה, הוא אומר, ההיקלטות של הקבלה בין היתר, היא בגלל שהיא העניקה פשר קוסמי לכל פרטי העשייה של המצוות, והטילה על האדם אחריות לתקינותו של המצב האלוהי בפעולת המצוות עצמם. כמובן, יש פה אחד, אם נרצה, הרגעים היותר מיתיים של המחשבה הקבלית. כשדיברנו על יחזקאל קויפמן, אמרנו,
הפולחן המקראי, איך שקויפמן הבין אותו, הוא לא מגיה, הוא לא בא להשפיע באופן סיבתי על האלוהות, או להשפיע על המערכת האלוהית, לעשות כך וכך לטובתך, או על המערכת הטבעית. הפולחן, זה הפולחן האלילי, שבו האל כפוף למערכת סיבתית, שאתה מפעיל אותו באמצעותה. הפולחן המקראי הוא ריצוי של האל, הוא קיום רצונו, הוא לא פועל על האל בשום מובן. פה יש לנו, אם נרצה, רמיתולוגיזציה, או חזרה של המיתוס לליבה של היהדות. יש כאלה שיטענו מול התיאור הזה של שיבת המיתוס, טענה אחרת, שאולי היה שם תמיד, שהתיאור הזה של הפולחן המקראי, או שתפיסת המצוות אצל חז"ל הוא לא תיאור נכון, שגם בה יש יסודות תיאורגיים. בכל מקרה אצל המקובלים, ופה זה דבר מאוד חשוב, המצוות, פעולת קיום המצוות ופרטי המצוות, הם במובן מאוד עמוק פעולה על האלוהות עצמה, שמאפשרת את תקינות קיומה, זה צורך גבוה. ופרטי המצוות עצמם הם מפתחות, הם סמלים, מפתחות סימבוליים למבנה הסיבתי הפנימי של החיים האלוהיים. יש כאלה שיטענו ובצדק, וזה צריך להגיד, בסופו של דבר, כל מערכת מחשבה יהודית נבחנת במבחן הפרקטיקה שלה. שהמבנים האלה של הספירות, עיגונם ומקורם בניסיון לתת פשר ולעגן את הפרקטיקה הדתית עצמה. והמפנה הזה, שנותן עוצמה אדירה לפרקטיקה הדתית, מצד אחד. יש כאלה שאומרים שמחיר העוצמה הזה זה איזה רעיון מיתי, גובל בסקנדל של היכולת האנושית לפעול באלוהות עצמה. היא אולי החידוש העמוק ביותר שמביאה הקבלה למסורת היהודית. אגב, אני אומר, במקרה הזה, החידוש הזה נכנס לחלק מהריטואלים, לחלק מהסידור של התפילה. הנה, למשל, אנחנו קוראים בשבת, קבלת שבת, שבעצם נעשית חלק מהסידור דרך מקובלי צפת, שעוד נדבר עליהם מאה ה-16, ויש להם פיוט, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, והפיוט הזה הוא מאוד מוכר, השבת היא הכלה, הדוד, וכשאנחנו רואים את ההקשר הקבלי העמוק יותר, הכלה היא השכינה שמתאחדת עם דודה באיחוד אירוטי בשבת, בעקבות קיום השבת. ההקשר הזה מקבל פשר אחר לגמרי, כך שאם יש, נגיד ככה, מימד העמוק ביותר של החדירה של הקבלה ללב ליבה של היהדות, היא דרך הפשר המחודש שהיא נתנה למעשה המצוות.